היי, אני ז'קלינה, והרבה פעמים שואלים אותי איך מכינים את דבש החרובים. אני מדריכת סיור הליקוט, ואנחנו פוגשים הרבה פעמים בסיורים שלנו את עצי החרוב. אפשר להכין מהם סירופ נפלא ועוד המון דברים טובים. אז אחרי שאספנו את החרובים, מה שאנחנו בעצם רוצים זה את המיצוי של הדבש שנמצא בתוכם. ואנחנו צריכים לשבור אותם כדי להגיע לדבש שבתוכם. כשאתם שוברים אותם, שימו לב לקצוות שלהם, בדרך לפעמים אם יהיו חרקים או משהו כזה, זה יתחיל בקצוות. אתם רואים פה, למשל, אני הפרדתי את הקצוות. דרך אגב, אתם קודם כל שוטפים את החרובים ואחר כך שוברים אותם, ולא כמו מה שאני עשיתי כאן, בגלל זה הידיים שלי נראות ככה שחורות. וכאן תראו את הדבש, אתם רואים את הדבש שנמצא בתוך החרוב. אנחנו רוצים, מה שאנחנו רוצים זה כשאנחנו שוברים אותם, להשתמש בדבש הזה, למצות אותו לתוך מים. הרוטב הזה שאנחנו הולכים להכין, הסירופ הזה, הדבש הזה, הוא מאוד מאוד בריא, הוא נקרא רוב בערבית, הוא טוב למערכת הנשימה, לשיעור, לכאבי גרון, לאפטות, בכלל זה ממתיק ללא תוספת סוכר בכלל, ממתיק מהטבע, ונחשב אפילו מאזן רמות סוכר בדם. אז ככה אתם שוברים את החרובים, ואחרי ששתפתם, ואתם שמים אותם בקערה גדולה עם מים למשך לילה שלם או 12 שעות, וזה הצבע של המים שתקבלו אחרי לילה שלם, אוקיי? הצבע יהיה קצת יותר, יהיה צהבהב חום, ואנחנו צריכים את המים האלה. מה שאנחנו עושים כדי למצות, מה שאני עושה כדי למצות יותר את הדבש שבתוך החרוב, אני לוקחת את המים עם החרובים השבורים, ושמה אותם בסיר, ונותנת הרתחה אחת. פה זה הספיק לי לשני סירים, כדי להגיע למיצוי גדול יותר וחזק יותר של המתיקות שבתוך החרוב. אז כמו שזהו, כאן אנחנו מרתיחים את זה, וכמו שהם, הנה, כאן הגענו להרתחה, ואני מקבעה את זה, ומכסה ונותנת לזה להצטנן. שימו לב, בכל השלבים שאתם משתמשים ומחממים ומרתיחים ומבשלים את הסירופ, בזהירות עם הנושא של החום, של הסירופ, ממש להיזהר, לתת בכל השלבים להצטנן. אחרי שציננתי אותם, הרתחנו וציננתי, אני מסננת את החרובים מתוך המים האלה, ואני שמה את זה על פלטה, בחוץ פלטה חשמלית, או אתם פשוט יכולים להשאיר את זה על הגז, ואנחנו שמים את זה על אש נמוכה ומצמצמים את המים. פה כל תערובת המים שהתקבלה, כל הכמות שהתקבלה, תראו את הצבע היפה אחרי שהחרובים והמים רתחו. ואנחנו משאירים את זה כמה שעות טובות להצטמצם. הנה, תראו פה, זה אחרי שזה עבר צמצום, כמה שעות טובות. וכאן אנחנו פה, מה שקיבלנו בעצם, רבע, אולי, לא יודעת, אני חושבת שפחות מרבע מהכמות, תראו את הצבע החזק, הכהה, וזה הסירופ שאנחנו מקבלים כשאנחנו משתמשים בחרובים פעם ראשונה. מה שאני עושה, הרבה פעמים שואלים אותי, מה, אחר כך זורקים את החרובים? אז לא, מה שאני עושה, אני לוקחת את החרובים שבישלתי, ואחרי שהם רכים, ואני שמה אותם לפעם נוספת של הכנה של סירופ, שיש לו טעם קצת יותר אפצי, ואני תכף אסביר. אני, אחרי שהם התרקחו והתבשלו, אני שמה אותם בבלנדר, ושוברת אותם בבלנדר. גם יותר קל לטחון אותם אחרי שהם כבר התבשלו, ואני שוברת אותם, לי פשוט זו הכנה ביתית, לא הכנה באיזה כפר ערבי שיש להם שם מגרסה גדולה, מכונה גדולה שגורסת את החרובים. וזה בעצם מה שיש לרוב, מי שרוצה, לרוב האנשים, הם לא ילכו ויגרסו את החרובים, ומדובר על הכנה ביתית. מה שאני עושה, אני לוקחת את החרובים, כאן פשוט הייתה לי כמות גדולה מדי בתוך הבלנדר, ואני טוחנת, אתם רואים, ממש רואים את הזרעים, רואים את החתיכות הקטנות, ואני שמה שוב בסיר, וממלאת את הסיר הזה עם התערובת של החרובים התכונים בבלנדר, ומכסה במים מהברז. אוקיי? ואז אני נותנת שוב הרתחה.
מה ההבדל בין הסירופ הזה שאני הולכת לבשל עכשיו לבין הסירופ הקודם הראשון? הראשוני הוא לא יקבל טעם הפצי מכיוון שלא בישלנו את הזרעים. ממש לא הייתה הפרדה מאוד מאוד מסיבית של החרוב בכל חלקיו. פה אנחנו נקבל טעם קצת יותר הפצי, ואני עושה הפרדה בין השניים, אבל אני רוצה באמת להשתמש בכל כמות החרובים שאספתי ושעבדתי עליהם. אחרי שהמים רתחו, המים האלה, אני שוב מסננת. תראו את הצבע המאוד מאוד כאב וחזק בחום שקיבלנו. אני מסננת, ואני צריכה את המים בעצם. תראו את הצבע היפה שקיבלנו, אוקיי, הנה כאן. כמו שאמרתי, אני אקבל סירופ עם טעם טיפה אפצי. כמו שאתם שותים יין ומרגישים טיפה אפציות בפה, זה הטעם שנקבל. מה אני עושה עם הסירופ הזה, עם התערובת הזאת שקיבלתי? הנה כאן, זאת התערובת החדשה שקיבלתי, הנוספת. תראו את הצבע הכאה. שוב אני מצמצמת, מבשלת ומצמצמת. תראו איזה צבע עמוק קיבלתי. הוא אפילו יותר מתוק מהסירופ בחלק הראשון. יותר מתוק ויותר צמיגי. תסתכלו, תראו איזה צמיגיות קיבלתי. פה אני כבר מצנצנת ומעבירה לצנצנת זכוכית. אני רוצה להראות לכם. כאן תראו את הצמיגיות ואת ה... מרקם שלו ממש מרגישים כשאני מעבירה, ותראו את ה... הוא לא נוזלי מאוד מאוד, תכף נראה גם את הצבע שלו. מה שאני עושה עם הסירופ הזה, אני לפעמים משתמשת בו כמו סילן, אני מערבב אותו, אם תראו את הצבע יפה יפה, אני מערבבת אותו.